שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני כבוד תלמיד חכם. שאלה שנשאלתי, מצויה ביותר. יש רבים, בעיקר בעלי בתים, צדיקים, שעמלים לפרנסתם, ובערב באים ללמוד תורה, שעה, שעה וחצי, שעתיים. ופעמים רבות מסכנים מרוב העומס, קמים מוקדם, וישנים בלילה, לא נחים צהריים. אדם באמצע השיעור נרדם. הרב מוצא את עצמו בשיעור עם כמה אנשים רדומים על השולחן. והיה פולמוס באחד המקומות בארץ, האם להעיר את האנשים האלו או לא. ביזוי תלמיד חכם, הרב פה פטורח, מכין שיעור, יושב, אנשים רדומים. אתה אומר לכם, אתה בא לפגישה, לדבר בפני אנשים, ואנשים מורדים את הראש על השולחן. איך מתייחסים לזה? אותו משקל, תכף נראה אם זה אותו משקל, תעסק בפלאפון באמצע השיעור, האם זה בסדר או לא. אגיד לכם לעניות דעתי, אם יש רבנים שנפגעים ממי שנרדם בשיעור, אז ודאי שזה לא כבוד. יקום ישטוף פנים שלא יפגע בכבוד הרב. אבל אם ישאלו אותי כאחד שמוסר שיעורים, האם זה פוגע? הפוך, אני מעריך אנשים כאלו, אני מתפעל מהם יותר, ואני יותר נהנה שיש לי את הזכות לדבר מול אנשים כאלו רדומים. כי אם אדם הגיע למצב שכבר קלו כל כוחותיו ונפל על הגמרא, אשרה ואשר חלקו. אין לך נחת רוח גדול יותר מכך בעיני הבורא יתברך. זה צריך לנשק לו את הידיים שלו. תראה איזה עמל, איך הוא בכל זאת בא לשיעור. אני מתפעל מאחד כזה. אומר לכם את האמת, אני בשיעור גם יעיר אותו. כי אני בחיבה עושה את זה. אבל אם אני יודע שהוא לא עונה או משהו, יגיד לי, אל תעיר אותי, אני לא אעיר אותו. אבל אני אוהב אותו ואני מכבד אותו, ואני אחד כזה בשיעור, שנים. שנים. היה נרדם, היה שיעור ארוך, שעה ושלושת רבעי, שעה וחצי הוא נרדם, כמו שעון. רבע שעה אחרונה אני נותן דפיקה על הסטנדר, פרשת שבוע, בום הוא קם. קבוע, לא, פעם אחת לא זוכר שפספס את השינה. אבל אומר, אני ממשיך לבוא לשיעור. שילדים יראו מה זה דוגמה אישית. לשחק בפלאפון זה ביזוי. לא, אז אתה באמצע עונה. משהו דחוף מאוד, אז תצא. פעם בה, ודבר, מה זה מול השיעור לענות? לפעמים יותר מזה, אתה בן אדם שואל אותך שאלה, אתה עונה לו, תוך כדי הוא קיבל טלפון. עוזב אותך ויוצא, אני עונה לך, למי אתה יוצא? אנשים לא חושבים, לא חושבים. לכן גם זה לא פוגע, כי הם לא חושבים. זה מה שיש לומר בעניין הזה. תודה רבה.